עסקנו בסיפור הזה של חסימות הכבישים והכל, ואתמול זה צף לי הרבה יותר חזק. עשרות עצורים בהפגנה של החרדים, וזה שוב העצים את השאלה איך המשטרה מקבלת החלטה, והיא קיבלה החלטה בחודשים האחרונים, איזה הפגנה היא לגיטימית בעיניה, איזה לא לגיטימית בעיניה. לגיטימית זה אומר, אנחנו ניתן להם, לנחים, לחסום חודשיים פה כבישים, והאמת לא נתערב, המשטרה כמעט לא התערבה, ולאיזה הפגנות אין לנו שום סבלנות וסובלנות. ואני אומר את זה כמי שלא חשוד בגרם באיזושהי תמיכה בהפגנות של החרדים, נגד הגיוס או כל הדברים האלה. אבל המשטרה לא יכולה להיות במקום הזה. זאת אומרת, או שמותר להפגין, או שאסור להפגין. בסיפור של הפגנות פתח תקווה, המשטרה, אחת הטענות שלה הייתה מול בגץ, אם נתחיל פה לבדוק איזה הפגנה היא מדינית, איזה לא, תביאו אותנו, המשטרה, להתחיל לבדוק תכנים של הפגנות, אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. עכשיו, גם אני לא רוצה שהם יהיו שם. או שמותר להפגין או שלא. אגב, אני מניח שבעיני כל מפגין, ההפגנה שלו היא הצודקת והחשובה ביותר. תראה, יש לי תשובה. אפשר להתחיל לדבר על זה שאנחנו לא נאבקים על פריבילגיות, נאבקים באמת על הזכות לקיום מינימלי בכבוד, ואנחנו לא פוסט-מודרניסטים, אנחנו לא אומרים... חרדים על לימוד התורה. גם הם חושבים, הם יכולים לחיות. אנחנו אומרים, מקצבה של 2,340 שקל בחודש, אנחנו לא יכולים לחיות. אתה שוב עכשיו מחליט לבדוק מי צודק ומי לא. לא צודק ומי לא. אני אומר, עצם ההפגנה היא על זה שאנשים לא יכולים לחיות כאן עם הכסף שלהם, אבל אני כופר בעצם השאלה. למה אני כופר בעצם השאלה? יש משהו כל כך, סליחה שאני אומר, אבל נטול חמלה באופן קיצוני, להסתכל על אנשים בכיסאות גלגלים, מוגבלים, אנשים שלא יכולים להתקיים, מפגינים וחוסמים כביש, יש משהו כל כך חסר חמלה בלהגיד, איפה המשטרה? למה לא מפנים אותם? זה באמת השאלה החשובה, כן. שאנשים נאבקים כאן על זכות הקיום שלהם, על זה שהם לא יכולים לחיות, שמישהו יבוא לאנשים האלה ויראה איך אפשר לחיות מ-2,300 שקל בחודש. באמת, ואז אנשים עומדים בפקק, עמדו בפקק חצי שעה, אז מה קרה? אז זה באמת הדבר הבוער, תביאו את המשטרה שתפנה אותם. אני אומר לך, קלמן, זה באמת, אני רואה ציוצים ואני רואה תורים, בעיקר מהמחנה הציוני דתי, שמדבר תמיד פרו על אחוות ישראל ועל סולידריות, אני רואה את זה ואני... אני לא מבין מאיפה זה בא לכם. זה דמגוגיה גדולה מאוד. תודה. 10,000 איש הרסו להם את הבית. הרסו להם את הבית. לא ראיתי סובלנות כזו. ילדות קטנות נכנסו לכלא לשבועות ארוכים. לא ראיתי סובלנות כזו. חרדים בראייה שלהם. די עם הראייה שלהם, אבל קלמן. לא. יש, ודאי שכן. האנשים האלה יכולים להתפרנס. לא, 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 שנייה. יכולים להתקיים ויכולים להביא אוכל הביתה. אתה... גם המתנחלים שפונו מגוש קטיף. לא, שנייה. יכולים. אתה לא, אתה יודע מה? הציעו להם, אגב, סגרו איתם כל ארגוני הנכים. קיבלו החלטה שמה שהם קיבלו עכשיו זה בסדר גמור. אבל התנגעת לזה עוד קודם. לא, אבל אז, ועכשיו מה? התנגעת לזה עוד קודם. התנגעתי קודם, לא להפגנות. התנגעת עוד קודם, דיברת עוד קודם על זה של המשטרה, ולא מילה אחת על איך האנשים חיים כאן או לא חיים כאן. עסקנו בעניין הזה, זה דיון אחר לחלוטין. הוא כל כך אחר לחלוטין שאני אומר לך שעם ההפגנות של החרדים אין גרם של הזדהות. גרם של הזדהות. ולא לאלימות שלהם שהם מפגינים במאה שערים ולא לכל הדברים האלה. אבל אני לא מוכן שיבוא איזה אסף ליברמן וירטואלי או לא וירטואלי כזה, אני פה. יושב לי פה, כן, אבל בכל מקום, בכל דיון כזה יש מישהו אחר כזה, ויגיד, רגע, אלה צודקים, ניתן להם לחסום כבישים, אלה לא צודקים, לא. יבוא חרדי, יגיד לך, תקשיב, בשבילי, בלי לימוד תורה, מגיל 0 עד 120, אין קיום לעולם. אז יגיד, אתה תגיד, אתה הוא תגיד. יגיד, אבל הוא יכול להתפרנס וללכת לאכול. מי מדבר על נוזמה? הוא אומר לך, לא, אין להתפרנס וללכת לאכול. בלי תורה, אין חיים. הוא אומר לך את זה, מה תגיד לו, לא אבל נכון. יש חיים. אתה חושב. אבל יש חיים פיזיים. אתה חושב. אבל יש חיים החיים הפיזיים. הוא חושב שבלי לימוד תורה אין ערך לחיים הפיזיים. אתה תגיד לו שהוא טועה? אני אגיד לך שקודם כל צריך חיים פיזיים. אתה תגיד לו שהוא טועה? אני אגיד לו שקודם כל צריך חיים פיזיים. אתה תגיד, כשהוא אומר לך, הוא אומר לך בלי תורה אין חיים. אתה תגיד לו שהוא טועה? שהוא טועה? כן, כי יש חיים. מי אתה שתגיד לו שהוא טועה? שיש חיים? בעיניו בלי תורה אין ערך לכלום. אולי בעיניך הוא טועה, ולכן הוא חוסם כבישי. לא בעיניי, מבחינת הביולוגיה, מבחינת הצורך של אדם להתפרנס, להביא אוכל הביתה ולאכול. סגרו איתם הסכם, מקבלים 4,000 שקל. אבל זה יפריע לך עוד קודם. אבל עכשיו מה? לאף אחד לא אכפת מההסכם הזה. לאף אחד שיושב בפקק, מסתכל על הפקק ואומר, אני תקור פה כבר שעה, לאף אחד לא אכפת מההסכם הזה. אכפת שהוא יוכל לנסוע מירושלים לתל אביב ובחזרה ב-40-45 דקות. זה מה שחשוב להם. אני אגב אתמול, כשהם באו להפגין מול ראש הממשלה, עם זה אין לי בעיה. הוא הכתובת, לא מיליון נהגים. אבל גם אם אני טועה,
שמשטרת ישראל תקבל החלטה אחת לכולם. ואני לא מוכן שהמשטרה היא תחליט איזה הפגנה, היא או אתה, איזה הפגנה צודקת ואיזה לא ומה יותר חשוב, והאם הקיום הפיזי של הנכים או הקיום הרוחני של החרדים בין... אפשר להחליט שקיום פיזי יותר חשוב מקיום רוחני? לא, כל אחד בעיני רוחו רואה כמה חשובה ההפגנה שלו. ואני אומר את זה כמי שלא מזדהה עם ההפגנות של החרדים. וגם לא עם הנכים. לא, לא נכון. לא נכון. למה אתה אומר את זה? למה אני אומר את זה? כי זה הקול הבולט הנשמע בכל הסיפור. אז הנה אני אומר לך אתה טועה. הנה אני אומר לך אתה טועה. אני שמח מאוד שהנכים שיפרו את מצבם. אני מאוד לא אהבתי את הסכום הנמוך מאוד שהיה להם לפני זה. עכשיו, האם צריך לעלות את זה ל-4,000, לנכים האלה, אפשר, כאלה קשים, פחות קשים, על זה אפשר לנהל דיון ויתנהל דיון. אבל אני מפריד בין שני הדיונים האלה. אני ממש מתעקש לא לחבר אותם ביחד.